Pan czas myślaje wszystko. To nie pchaj. Er sagt, er steht sieben Mal und immer steht mit Vater nur. Bikurim Perek Aleph Mishne Vov. Rosh Hashanah Perek Aleph Mishne Gimel. Er sagt, er steht Rosh Hashanah und Itaynis. Magile Perek Gimel Mishne Dalet Mishne Vov. Mit Kuten Perek Gimel Mishne Id und mit Kuten Perek Vov Mishne Tes. In dem Bartener steht, als ich in Zman der Zekoyanim, wenn ich nicht mit Teil, so wenn ich in Schisch bei Jahre Wein bei mir, so Bartener sagt, dass ich an ich gehe. Ich weiß, wo steht Purim in der Menschen? Wo steht Purim? Steht bei Magili steht Chaneke, Chaneke benutzen im Pium ועמולי. אז איך שתגיד, במגילה שתגיד פורים? לא, מגילה, מהר שתית נכון. לא, עם טאנס שטייט. איך את עם טאנס? טאנס, אז מהר תנשאו נהיה גם עם טאנס הנציב בחניקי עם הפירם. שטייט סדרמן. אם בשקולים שטייט. איך את נשנה את שקולים זאת כאן? מהר תנשאו נהיה את הקרקים. שאין הרי. איך שאני נוח השיילה, איך שאני זרועים נוח השיילה. אז רואים את הגיחה הזאת גרוע סך מול. יום מושטת קיריים. זה מושטת קיריים. חוץ מסכת קיריים. אבי שתית קיריים, חיץ זה מסכת קיריים. שקולים, שתית. שקולים. מסכת שקולים, שתית הפורמול זאת. שתית את יועצים אף על הקיריים עם הרבידי. יועצים אף על הקיריים. זו בסביבי נונאי וסוף. אבל ראשון הוא עם השליחים לפניים. שפייטות מגיבורפים ברוכים, ותזכיר את כל הצבעים. הגעגות הברוזר המצליח זה הגבוה.